רוצים כל הזמן לשמור על האופטימיות ועל המבט קדימה ועל המבט לניצחון. בדיוק, ומי שיכול להעניק לנו את התחושה הזו יותר מכולם אלה החיילים שלנו, אלה שנמצאים עכשיו רגע לפני הכניסה לקרב, ואני רוצה שבמיוחד בשביל זה תראי את המפקד של פלסר גבעתי. הוא אתמול לקח ללוחמים שלו את הטלפונים, והם היו קצת בבאסה מזה, אבל תראה מה הוא החליט לעשות כדי לרומם להם את הרוח. בואו נראה את זה. מי שלא קופץ אורב. הרוח, חברים, הרוח. אין דבר שאפשר להחליף עם הרוח. הרוח זה הדבר הכי חשוב שלנו. בדיוק, ואנחנו רואים את הלוח. תודה לאל שיש לנו את החבר'ה האלה, באמת. זה פשוט שובב נפש, אין מה לומר. מדהים.